יסת הצדיק. כן. עשו באמת, הם עושים צדק באמת. נכון. בעיקר איתנו הלקוחות. נכון, אני גם תמיד אוהב לראות בעיר פתאום בכל מיני מקומות שלט, יצאתי צדיק אצל חיים איך, צדיק נכון. זה. כן, זה נחמד לראות. אגב, רמאים ידביקו גם הם את זה לחלון, אז אני לא יודע, כאילו, כן, בעיקר רמאים, כן, אז אני לא יודע כאילו מה הערך של לראות תעודה כזאת בחלון. הם לא עצרו בכלום, למה שהם יעצרו בלשים תעודה על החלון? הם מרמים בכסף, מה אכפת להם לזייף תעודה? נכון. אבל, ספיישל הדודים, הדודים. כן. צריך להגיד, של חיים הכט, יש לו עוד חלק, ולנו נתנו טעימה לשדר כאן לפני השידור המקורי. בבקשה. אז בבקשה. אחרי השידור, זה כאילו נספח של מה שהיה. כן, ברור. היום ויצאת צדיק דודים. 14 שנה שאני תר אחרי דודיס צדיק, אני מחפש אותם, אני קמה להם, אני הורג. משהו בענף הזה של הדבדים, סנשיין מושך אליו את הנבלים והרשעים הכי גדולים. נכון, יהודה? נכון. אני ויהודה נסענו לצפת, ביצענו תקלה פשוטה באחד הדבדים, הנחנו ספינר בדוגמת בטמן בכניסה לאחד הצינורות, תקלה שדורשת סך הכל לתת צ'פחה לדוד והיא מתוקנת. תקלה שגם קוף עם אברג ידע לתקן. והנה הדודיסט הראשון שלנו נכנס, סנשיין, נאור מנאור, מים חמים בעם. בוא נראה מה קורה. טוב, בדקתי את התקלה, קודם כל מצאתי לך ספינר בתוך הדוד. יהודה, תחזיק אותי מהאוזניים, כי נראה לי שמישהו שם שם לנו רגל ונפלנו על הפרצוף של צדיק. בוא נמשיך לראות. דבר שני, הדוד שלך מכוער. יש לו אסתמה והוא מצפצף קצת, שומעת את זה? הוא נוזל ומתגרד והוא בכלל השפעה רעה על הדודים האחרים בגג. זה אומר שצריך להחליף לך את הקולט. אני בהלם, יהודה, אתה ראית דבר כזה וחשבנו שהוא צדיק. אבל בדודים כמו דודים סנרייז, אי אפשר כבר להפתיע אותי. בוא נמשיך לראות. וואו, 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 זה לא הכל. וואו, וואו, בן כמה הדוד הזה? מה, יש לו את ה-17, אה? תדעת שהוא מאשר. יהודה סנסט, אני מתעלף. אנחנו בסך הכל אנחנו ספינר. אולי בגלל זה נאור שלנו מסובב אותה כמו ספינר. טוב, אני פה הרסתי עוד בדיקה. צערי, יש פה עוד איזו תקלה שהאמת אנחנו באמת רואים הרבה עכשיו. זה כנראה מהרטיבות, העדות שלך התחיל לייצר צ'ורוס. כן, כן, כן. והחמאה סותמת לו את כל המנגנון פה. בואי תראי, בואי תראי. אז תראה מה זה, זה נראה, יהודה. זה מה זה? לא דודים ולא יער, השטיקים והטריקים לא נגמרים, והוא לא מפסיק לשקר לה במצח רטובה. אז סך הכל יוצא לך 10,200 שח, לא כולל טיפ על השירות המאמן, תני לו גם כן לווליד את הטיפ, ותגידי רגע, תסתכלי עליי. את לא מהתוכנית החיים איכת הזה או משהו כזה? יהודה, הוא עומד לעלות עלינו, תישאר עליי. בינתיים בניידת, אני אלך אלך אליו, ותעשה טובה, תעביר סמרטוט על המשנות. יצאתי לדלוק אחריו, הנה הוא מולי, נאור! נאור, תגיד שלום לחלום הבלעות שלך. היי, מה קורה, חיימך? מה קורה? באת לצוד צדיקים, אה? כי אם כן, תפסת לך פה דג טעים מאוד, תן לי להגיד לך. עד בולשיט, נאור, לא צדיק ולא אוזניים. למה שקת את הגברת הנחמדה הזאת? היית צריך רק להוציא לה את הספינר. יש לי פה את הכל מצולם ומתועד בקאמרה רול. מה? סנשיין. אתה לא מבין אבל, שנייה, אני לא... אז אתה בוכה? מה? אתה... אני לא זוכר את התקרית הספציפית הזאת, חיים. זה קרה הרגע, סנשיין. כן, כן, לא שנייה, רגע, אני חייב להתקשר לאיש הזה. וואה. זה לא טוב, סנשיין. זה לא טוב. חיים, איך אתה אומר שאני לא יודע לתקן דודי? לא, עזוב אותה, תניח לה, תניח לה. לא, אני אומר שאני לא... בוא לכאן, נאור, בוא לכאן, בוא תשים ראש, בוא לחיבוקי, בוא לרקול... הכל בסדר עכשיו, בוא מתוקי, בוא לחיבוקי, בוא ילד שלי. אתה לא מבין, חיים! לא, לא, לא. יש לי ארבעה ילדים בבית!
סנשיין, תסתכל, קודם כל תנשום נשימות ארוכות. תנשום נשימות ארוכות. תסתכל עליי, תסתכל עליי, נאוקה. אני אומר לך, אני מרשב ישר כמו סגל, ישר כמו מחוגה, ישר כמו כלבה. נאור, נאור, תסתכל עליי ותבטיח לי, עוד שנייה אתה מקבל אגרוף. תסתכל עליי ותבטיח לי שאתה תימא עכשיו, אתה ישר כמו סרגל. כן, כן, אני איזה ישר כמו מחוגה. אז יהודה, נראה שהנזילה הפעם היא לא רק מהצינור, אלא גם מהעיניים של נאור. ועכשיו סנשיין. אז אני חופשי? כן. יופי. חתיכת. עד שנמצא דודיס צדיק, בוא נלך לאכול קצת מהצ'ורוס הנהדרים שהדוד הזה הכין פה. אני אביא דולצ'ה דלצ'ה. טייכר וזרחוביץ' עם טייכר וזרחוביץ'. פרק מרתק, חבל שאין אותו בווידאו כבר עכשיו. נכון, על קלטת וידאו.